היום הזה מוקדש לסמל את יעל יהושור, זכרונה לברכה, ולאימא שלה, אוהב יקרה, גילי יהושור, שנמצאת איתנו כאן היום. יעל הייתה תצפיתנית שנספתה במצב נחל עוז, 7 באוקטובר, וקראתי עליה לא מעט בחודשים האלה. יצא לי לפגוש את גילי עוד לפני שהסתיים חודש אוקטובר, עלינו לפגישת זום של כל ארגוני הסל, וניסינו להבין איך אנחנו תומכים באנשי החינוך בעוטף. ואני רוצה להגיד לך, גילי, שגם בפגישה הזאת, כבר בפגישה הזאת, בכל פרסום ובכל פוסט שראיתי מאז, הנחישות לדבוק במשימה למרות הכל ובנתינה למרות הכל, בדיוק כמו שיעל דווקא עד הרגע האחרון. אני יודעת שלי זה נתן המון מרשה ברגעים האלה עדיין. ואני מקווה שתצאי מכאן היום מחוזקת, בגלל שיש כאן הרבה מאוד שותפים שקמים כל בוקר למשימה המשותפת שלנו. תודה.